שלום לכם, וברוכים הבאים לפרק הכי מעניין בקורס. היום נשאל, איך מנגישים מדע שנמצא במחלוקת ציבורית, כשהבעיה היא לא איך להסביר משהו מסובך באופן פשוט, אלא שאנשים לא מסכימים איתנו, או אפילו לא מאמינים לנו. אני רוצה לספר לכם סיפור. לפני הרבה שנים לימדתי ביולוגיה בכיתה י'. פתאום באמצע השיעור, בלי קשר לכלום, אחת התלמידות הרימה אליי מבט ושאלה, המורה, נכון שאם משאירים ביצה מחוץ למקרר יצא ממנה אפרוח? אמרתי לה שזה לא נכון, שהביצה מהסופר לא מופרית, ושיש צורך במדגרה או אינקובטור, ושאם היא תשכח ביצה מחוץ למקרר להרבה זמן, היא פשוט תקבל ביצה סרוחה, ביצה מקולקלת. היא הקשיבה לי בנימוס, ואז היא אמרה, לא, את טועה. אמא שלי אמרה שאם אשאיר את הביצים בחוץ, יצא מהן אפרוח. זה היה רגע מכונן מבחינתי, כי אז הבנתי שהרבה פעמים אמון והיכרות יותר חשובים מסמכות או מומחיות. כמובן שיש תחומי ידע יותר מועדים לפורענות מאשר התפתחות עוברית של עופות. פעם השתתפתי בתוכנית על אבולוציה באחד מערוצי הטלוויזיה. כשחזרתי הביתה מהשידור, המטפלת של הילד שלי החמיאה לי. זה היה נהדר, מאוד מעניין, דיברת מקסים. כמובן שאני לא מאמינה, אבל היה מאוד מוצלח. וגם זה לימד אותי דבר חשוב. גם כשיש היכרות ואמון בין אנשים, עדיין השקפת עולם, אידיאולוגיה, דת וקבוצת התייחסות קובעים במידה רבה איך נתייחס למידע מדעי חדש שאנחנו פוגשים. אנשים שעוסקים בהוראת המדעים בבתי הספר מניחים בדרך כלל שמי שלומד יותר מדע מבין מדע טוב יותר ולכן מסכים עם מה שהמדענים אומרים. למשל בנושאי שינוי אקלים, אבולוציה או חיסונים. ההנחה היא שאם אנשים לא מסכימים עם מה שהמדענים אומרים, אז כנראה לא לימדו אותם מספיק טוב. אבל בתחום תקשורת המדע אנחנו מכירים הרבה מקרים שבהם אנשים משתמשים במושגים ורעיונות מדעיים שהם למדו כדי לתמוך ברעיונות המנוגדים למה שכמעט כל המדענים חושבים. לכן חשוב לנו להבין לא רק מה אנשים יודעים על מדע, אלא איך הם משתמשים בידע המדעי שלהם כדי להחליט למי להאמין. זה חשוב כשיש קונצנזוס מדעי, ולא פחות חשוב כשהמומחים בעצמם לא מסכימים ביניהם והציבור צריך להחליט. ועל כל זה נדבר בפרק הזה.